הספרים שבעולם אני לא יודע אם נוכל להבין אי פעם את אהבת ישראל שהייתה לרב. כל ילד בר מצווה שנכנס אליו לקבל ברכה הרגיש שהוא הסתירות שלו היו הסתירות הכי אוהבות שכולם מכולם. כל מי שקיבל ממנו את הסתירה המפורסמת הרגיש הסתירות שלי היו יותר טובות מכולם. אהבה, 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 אהבה אינסופית, אהבה אינסופית. תסתכלו על תמונות של ילדי בר מצווה שהיו נכנסים אליו. המחבק אותם ומנשק אותם. אהבה שאין לסוף. הוא אהב כל יהודי. ותמצאו לכם שהוא אהב אשכנזי בדיוק כמו שאהב ספרדים. רק אהב לו כאבם של המסכנים. כאב לו צערם של האומללים. חלילה, גם אם הוא התבטא בקשה, הוא התבטא כי הוא רצה להציל השוק מיד עושקו. זה לא פגם כי הוא זה באהבת ישראל שלו. הרב דוד סיפר שכשהוא היה פעם בהתקף לב הראשון של הרב, זכר צדיק וקדוש לברכה, עליו השלום. הגיעו לבית החולים, והרופא אומר לו, כבוד הרב, עברת התקף לב. אנחנו חייבים להכניס אותך לצנתור דחוף. אמר לו הרב, אני לא יכול עכשיו. תן לי 3 שעות, אני אלך הביתה ויחזור, ואז תעשה את הצנתור. אז זה מפרק אותי הסיפור הזה. זה אי אפשר להבין. היה יהודי אחד איתנו, יהודי איתנו. ישנה עגונה שמחכה להיתר שלה. אני לא יכול לעבור צנתור עד שאני לא אכתוב להיתר. שבחורה שלו, שרב קריספי לא היה בעיות בסמינר, הייתה עושה בעיות. ואמרו לו, אבל הוציא אותה מהסמינר, לזרוק אותה החוצה, זה פיקוח נפש. אמר, נשאל את הרב. מה הרב אמר? תביא אותה אליי. 15 דקות הרב עם דמעות, בוכה ובוכה ובוכה, ואומר לה, ביתי. הוא לא צריך לדבר, הוא לא צריך לדבר. זה לראות את הדמעות שלו ולהנמס, להנמס פשוט. עם אבן הוא ממוח, ברזל הוא מתפוצץ. יצר הרב, היא רואה את הדמעות של הרב. ונמס, נמס. אותה הבחורה, אומר הרב קריספי, היום היא מורה בסמינר. זה לא רק שהיא השתנתה והתחתנה. היום היא מחזקת בנות אחרות. מחזקת בנות אחרות. אהבה ללא גבולות. אהבה לאתיופים. בלי הרב לא היה יהדות אתיופיה היום. אני לא יודע כמה אמונים. עשרות אלפים, מאות אלפים אני מאמין, מאות אלפים הוא נראה לי יותר. מי בעולם העז להתיר קבוצות כאלה של אנשים? למה הרב התיר אותם? לב שלו היה אוהב כל יהודי בעם ישראל. אנחנו צריכים למלות את החלל, כל אחד ואחד מאיתנו. לקחת, להתחיל להיות מתמיד בתורה. לנצל את הזמן, יקריי מפנינים, יותר מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים. התורה היא מתוקה, אנחנו חייבים לקחת אותה לליבנו, אבל יותר מכל אנחנו חייבים להכניס בליבנו את האהבה שהייתה לרב, לכלל ישראל, ועם ישראל מחזיר לו את זה. הקדוש ברוך הוא אוהב את עמו ישראל, כמו אב שאוהב את בניו, כמו אב שמרחם על בניו.